מבית ג'אן. נעים מאוד. אני בן למשפחה שכולה ואני נכה צהל. אני מעריך אתכם ואני אוהב אתכם. בסך הכל אני נכה צהל. אני מעריך אתכם. תודה רבה. אני, תקפו אותי החבר'ה שלך פה. לא חבר'ה שלי. קודם כל, אל תגיד חבר'ה שלי. אני רוצה שתעזור לי. לא, רגע, שנייה. לא, רגע, רגע, שנייה. אני הייתי כל היום הייתי שם, לא הייתי כאן. אחי, לא הייתי פונה אליך, אלא בגלל שיש לי ציפייה שהחבר'ה פה, הם יודעים איפה הטלפון שלי. גנבו לי, תראה מה עשו לי. אני זה בעיניי נורא והיום, אני רק תראה מה שלך, אני לא הייתי כאן כל היום. אני רוצה את העזרה שלך שיחזור לתקן, אני אעשה לעזור לך, אני אבדוק את זה. ונפתור את זה, אני לא רוצה להגיד כמונה, אני רק אומר לך משהו אחר. רק אומר לך משהו אחר, אני מבין שתקפו את הנשים גאו, אני מבין, אני בטוח שאתה לא אשם. אני מזהיר לך, דיברת משהו, תן לי. אני מבין שתקפו כאן יהודים בגלל שהם יהודים. וזה נורא והיום. אני לא מכיר אותך. חביה! בתור כתב, אני חושב שאני מכיר אותך. זה נורא בעיניי. שעשוך את זה, אני אבדוק את זה עכשיו. אני באתי כי אמרו לי שמרביצים כאן לאנשים, ליהודים.